רותם, את רוצה למדוד את השמלה אולי? איפה זה? לא. למה לא, רותם? בבית שלה ואנחנו נשלח לה את התמונה בערב. את רוצה ללכת לראות לרותם את השמלה? היא לא ראתה. הנה אני פה לידך. לכי רותם, תראי את השמלה שאריאלי קיבלה. אני אבוא איתך, תלכי. אני באה איתך. בואי, נראה לה. בואי, תראי. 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 בואי, תראי לה. נו. לא, את השמלה שלה. בואי אליי. תני לי יד. וואו. כיסים. אנחנו שני כיסים. ותסתובבי. תעשי סיבוב, שהשמלה אולי תסתובב. וואו. אתה ראית כזה דבר? עוד סיבוב, לצד השני. לא, עכשיו לכיוון השני. אריאלי, ככה, מפה. לא, לא, בואי אליי. וככה. סיבוב ככה. וואו. וואו. בואי אליי. אני חייבת להראות למצלמה כמה את יפה. כמה את יפה. ומה איתך, רותם? את לא רוצה אולי קצת? את לא רוצה למדוד שמלה, רותם? נכון, רותם עושה כועסת, ואנחנו לא נתווכח איתה, זה הפסד כולה שלה. מה את אומרת, רותם? את לא רוצה? אוקיי. טוב, אז ביי בינתיים. ביי בינתיים לסבתא. לא. מה לא? תגידי לא ביי לסבתא.